חמשת הגדולים של השבוע בחסות דומינוס פיצה. פעל גם נס ציונה במשחק לא טוב. הנה קול, שוכן את זה לפארקו, מחפיץ לסגל! מול טל דן שמתייצב מולו, תומאס מבקש את הכדור, לעת לא מצוין, בתוך הגוף של זן, הנה הנקודות, ראשון תומאס מקבל את הכדור עם הגב לסן. הייתה קשה והוא גם לא יורד להגנה, הנה קיין ירים את טיוס, ידע, והנקודות, ומכבי תל אביב, זה 41-30. וואו, זנה לא מאמין שלא נשלקה עבירה על הדבר הזה, ומכבי תל אביב שם הצד השני, עם דיאנדרה קיין. יופי של יכולת. בובו, טיוס, ועודה, חובו. מהלך אדיר, מתרומם הכי גבוה מעל כולם, וגובר את זה בדנק יפה. חמשת הגדולים של השבוע, בחסות דומינוס פיצה.